שלום, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-12 ביולי 2009, יום ראשון של השבוע, שעת צהריים בחוף גוטה. מזג האוויר בעיר עד מעונן חלקית, ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. הים אמנם גלי, אבל גובה פני הים עדיין נמוך מאוד, קרוב לשטוח, הרוח צפון מערבית עד 12 קשרים. והתחזית לימים הקרובים, מחר יום שני, ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, גובה פני הים יישאר זהה, וכך גם הרוח. אבל ביום שלישי, הקלה משמעותית בעומס החום וגובה פני הים יעלה בהדרגה. גובה הגלים צפויים להיות כחצי מטר ואולי אף יותר בשעות אחר הצהריים. עד כאן להפעם, אנחנו נמשיך ונתעדכן גם בימים הקרובים. המשך יום טוב לכולם. יאללה ביי.